רוני, הייתה תחושה שהניצחון על נתניה היה ניצחון מאוד חשוב לקבוצה. כן, בהחלט, משחק חשוב מאוד. הגענו למשחק עם הרבה חיסורים, והרבה שחקנים שיש להם פחות דקות משחק קיבלו הזדמנות, ואני חושב שהם עשו עבודה טובה. היה חשוב לנצח בבית מול הקהל שלנו, אבל אנחנו כבר מסתכלים קדימה ורוצים המשכיות. יש לנו עכשיו משחק בית השני מתוך שלושה שמחכים לנו. טדי, שוב, אנחנו, יש הרגשה שצריך את הנקודות האלה כדי להמשיך במומנטום הטוב של הקבוצה. כן, בהחלט, אני חושב שמלבד הניצחון עשינו גם יכולת טובה, במיוחד בחצי השני. וכמו שאמרתי קודם, המשכיות היא חובה, בטח בבית שלנו, עם הדחיפה של הקהל, ובמשחק האחרון, במזג אוויר מאוד קשה, הגיעו הרבה לתמוך בנו. אני מקווה שהם ימשיכו גם במשחק הבא, וניתן להם סיבות לסמוך וליהנות. גדי קינדה, חתם, רשמית. יש לך כמה מילים שאתה רוצה להגיד? כן, בהחלט, מזל טוב לגדי. אנחנו אוהבים אותך, שמחים בהתקדמות שלך. עשית כאן עבודה נהדרת, נזכור אותך תמיד לטובה. שיהיה לך בהצלחה. שי, תפסת בזמן האחרון מקום בהרכב, נדמה שהעניינים מתחילים ללכת לך. ספר לנו קצת על הרגשה. קודם כל, לשחק בהרכב זה תמיד כיף. במיוחד בביתה ירושלים, שזה משהו שהוא מבחינתי דמיוני. חיכיתי לזה הרבה, עבדתי קשה, ואני שמח שזה הגיע, והקבוצה נמצאת בתקופה מדהימה. אנחנו צריכים להמשיך. איך בעצם מסתגלים לתקופה כזאת שאתה פתאום לא ברכב, ואז נכנס לך על הרכב, ואז מוכיח את עצמך, ואז, אתה יודע, היו הרבה עליות וירידות. זה תמיד יישמע כקלישה, אבל לעבוד קשה, לא להוריד את הראש, גם שאתה לא משחק. שיחות אישיות, ובעיקר לעבוד באימונים כמו שצריך, כי בסופו של דבר אם אתה שומר על קו באימונים, שהוא לעשות את ההפרדה אם אתה משחק או לא משחק, לשמור על אותו קו, כשאתה משחק אתה עושה את העבודה כמו שצריך. אוקיי, יום ראשון נס ציונה. תקשיב, היום. האמת שאנחנו מתכוננים למשחק הזה כמו כל משחק, כמו מכבי תל אביב או מכבי חיפה, נס ציונה, מבחינתנו זה משחק ליגה, 3 נקודות. צריכים לבוא בשיא הריכוז, בשיא הפוקוס, להמשיך לעשות את העבודה שלנו בצד הטוב ביותר, לעבוד קשה. אמנם במשחק הראשון ניצחנו 4-0, אבל זה לא אותו משחק. נס ציונה השתפרו. אני בטוח שיהיה לנו משחק קשה, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, וזה הדבר הכי חשוב, זה הקהל. מקווים שיבוא לתמוך ולעודד, מחכים להם.